את לא חייבת להגן עליי, אני לא פוחדת. אני מבקשת שלא תחסמי אותי עוד פעם. אל תטרקי דלתות, את לא צריכה להתרחק ממני עוד. כי סוף כל סוף שוב התקרבנו, אני מבינה אותך. סוף כל סוף ביחד שתינו, את מה שהיה נשכח. נעבור את הקושי ביחד, לעולם לא אבדך. כי סוף כל סוף לא תפחדי עוד, לעד פה אשאר. חזרי עוד היום לארמונך, שם זורחת שמש, שם גם חירותך. כן, אבל אנה לא, את מתוקה. אך הסביע אותי, אני לבד, אבל סוף סוף חופשית, שלא תקרה טעות ותוקבעי. זה לא מדויק. מה לא מדויק? הכל אצלנו די אפור. מה פתאום אפור? הרנדל עמוק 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 בקור. מה? את יודעת שדי גרמת לחורף נצחי, אבל בכל פינה. בכל פינה? הכל בסדר, את יכולה להקשיע את זה. אני לא יכולה, אין לי את הכוחות. בטח שאת יכולה, ברור שאת יכולה. כי סוף כל סוף, אה...